הנה, הגענו לבית שמש, לבית העולה, לקשישים, ניצולי שואה. הבאנו להם מוצרי חלב לכבוד חג השבועות. חסדי נעמי נרתמו כמו כל חג לעזור למשפחות, והפעם הבאנו את הניצולים בעצמם שעוזרים לנו לארוז את הערכות. אתם עוזרים לנו, זה מאוד נעים לנו. הרגשה כאילו מישהו חושב עלינו ונותן לנו כבוד וגם עזרה. החבילה שלנו כוללת שתיים חלב, אחד שוקו, מארז מעדנים, ארבע לבן, ארבע שמנת, שתיים גבינה, שתיים קוטג', גבינה צהובה, שוקולד, להמתיק להם קצת, וכמובן את העוגת גבינה מלמעלה. באנו לעזור כאן לעמותת חסדי נעמי, לארוז מצרכי מזון לקראת החג וירקות ופירות, תרומות של אנשים נפלאים שמגיעים לאנשים שזקוקים לזה. התלמידים מלאים בסיפוק שהם יכולים לצאת מעצמם ולעזור לאחרים. יצא לי בתור נערה להתנדב בעמותה, ועכשיו זה מאוד מרגש אותי, מין סגירת מעגל שאני מגיעה עם התלמידים שלי פה להתנדב, זה הרגשה מדהימה. לפה לקבל חבילות לאימא שלי, ניצולת שואה, ואני מאוד מודה. אני מטפלת של מטופלים, של ניצולי שואה, ובאתי לקחת את כל המתנות שהביאו, וזה מאוד מאוד נחמד. וזה נותן המון שמחה לניצולי שואה. זה ממש עוזרת לנו הכול. זה טוב, זה באמת טוב. תודה רבה. תודה רבה, גדול. שלום, חג שמח. מורה, תודה, בסוף הבקשוי. בוריס, איך אתה מרגיש? בוריס, איך אתה מרגיש? השם ישמור אותך. סיפוק מאוד גדול לעזור. לאנשים האלה שזה יצא להם שמחת חג, דווקא בימי הקורונה, שיש הרבה מהם שלא יוצאים ולא קונים, זה משהו שישמח אותם. תודה.